כוח שכבש את משלטי בית מחסיר. המחלקה השתלטה על משלט 21 מצפון למשלט המסרק מעל בית מחסיר. העלייה למשלט בוצעה מהמשאבות התחתונות בשביל צר מתפתל אל ההר, ואני, אבא שלי, הצטרפתי אל המחלקה. ב-15 למאי, לאחר שהייה של יום על המשלט 21, פרצו צבאות ערב לארץ ישראל, וקאוקג'י עם כוחותיו, עם כוחותיו שפעל באזור משמר העמק, העביר את תותחיו לאזור ירושלים. הם התמקמו מעל הכפר יאלו והפגיזו את משלטי באב אל-ואד. קיבלנו הפגזה כבדה, אבל יצאנו ממנה בשלום. לאחר יום נוסף של שהייה במשלט, נקראתי על ידי מפקדת הראל ומוניתי כקמ"ן של מרחב באב אל-ואד, כשאנו יושבים במשאבות התחתונות. מפקד המרחב התמנה עמיאל. ב-27 למאי הגיעו 3 חיילים, אריה טפר וחבריו, שקיבלו חופשה ויעדו בדרך לא דרך לחולדה. למחרת שמענו כי חטיבה חדשה בשם חטיבה 7 שלחמה בחזית לטרון, כבשה את הכפרים בית ג'יז ובית סוסין. בדקתי במפות וראיתי כי המרחק בינינו ובינם כ6 קילומטר. החלטתי וביקשתי אישור ממפקדת הראל לרדת מערבה לחזור לגדוד 54. הצטרפו אליי שמואל ללקין, שקיבל אישור חופשה מהראל, קצין קשר של אלכסנדרוני שנתקע בשיירה יחד איתנו וביקש להצטרף אלינו, אדם בשם אבא טורקלטוב, שהיה איש אכ"א אשר נשלח לבצע רישומי החיילים הנמצאים במרחב ירושלים. יצאנו ארבעתנו לשער הגיא, ומשם פנינו בדרך הסולינג לכיוון הרטוב. לאחר כקילומטר פנינו בוואדי מערבה. תוך כדי תנועה שמענו יריות, אבל לא ידענו מקורן. לאחר כ2 קילומטר הגענו לנקודה ששם היה עלינו לטפס בשביל צר לכיוון בית סוסין. כשהגענו קרוב לפסגה שמענו קריאה, ששון, ואנחנו קראנו, הפורצים, שזו הייתה סיסמה במרחב הראל. אצלם הייתה הסיסמה ששון, והתשובה בשמחה. התקרבנו אליהם, ואז נתגלה לי, סליחו לי מה אני טועה, שושו, יהושע ארבל, הקמ"ן של גדוד 52 עם הסיירים, והמחלקה המובילה של יהודה סס, שהכירוני. שושו אמר לי, הרגשנו בכם, ונתנו לכם להתקרב על מנת לחסל אתכם על בטוח. אבל ברגע האחרון הוא החליט לקרוא את הסיסמה, וזה היה מזלנו. הם המשיכו באותו לילה להתקפה על משלטי דיר איוב, ואנחנו המשכנו מערבה עד אשר הגענו לחולדה באור יום. באותו זמן הייתה התקפת אווירונים מצריים על חולדה, ואנו המשכנו הלאה לעקרון. משם המשכתי הביתה, ולמחרתו חזרתי לתל נוף לגדוד 54. הגעתי לגדוד כשהגדוד חזר מהתקיפה הראשונה על אשדוד. למחרתו החלו לנוע ג'יפים במסלול בית סוסין שער הגיא, וכך נפתחה אחר כך דרך בורמה. עכשיו זה אבא, כן? אני מצטערת, אני מתרגשת, והדפים בורחים לי. אז תודות מיוחדות למי שעזר לממש את הרעיון ולהקים את הנקודה הזאת. ישראל שובל, בועז וקסמן מאופיר טוס ו-CTO, ערן זוואדי, יחיאל, וכל אנשי הקרן הקיימת שטרחו בהקמה. תודה רבה לכם. תודה לעינת. לנו בקרן קיימת לישראל יש הרבה פעמים בעיה בהצבת שלטים איך מספרים סיפור גדול בכמה שורות. זה מאוד קשה, במיוחד סיפור כזה שאנחנו שומעים אותו עולה ומתנגן. כאן נמצא אחד משלטי ההוקרה, השלט שמספר בתמציתיות את סיפור המעשה. אפשר בהחלט. אני מבקש לבטט את הטלפונים או בכלל להשבית אותם לחלוטין למהלך, בוא נגיד, לפחות חצי שעה הקרובה. תודה רבה. על מנת להסיר את הלוט משלט ההוקרה, שלט ההסבר, אני מזמין את משפחת אשד להסיר את הלוט מעל השלט. בבקשה. אוכל ראשון לעבר בית מחסיר
ששונה את שמותינו, שב אל וואד בדרך אל העיר. פה שצפו בשמש זפת ועופרת, פה עברו לילות באש וסכינים, כאן שוכנים ביחד עצב ותפארת, משוין חרוך בשם של אלמוני. אבל וואד לנצח שונא את שמותינו, שיירות קטל בדרך אל העיר, בצידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותה כמו ראי. אבל וואד לנצח שונא את שמותינו, אבל וואד בדרך אל העיר. יום אביב יבוא והכנפות תפרחנה, עוד אל חלבי בהר ובאוהל, זה אשר ילך בדרך שהלכנו, אל ישכח אותנו באבל וואד. באבל וואד לנצח שונא את שמותינו, שיירות פרצו בדרך אל העיר, בצידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותה כמו ראי. אבל וואד לנצח שונא את שמותינו, אבל וואד בדרך אל העיר. עלה לומר את דברך. לו הייתי רואה פנים אל פנים עכשיו את מוסא ושואל אותו, נראה לך מה שקורה פה? אני בטוח שהייתי רואה נערה על פניו, כי כל מה שנוגע אליו הוא אף פעם אישית, אף פעם לא הראה סימנים של התרגשות או התלהבות בכל מה שנוגע אליו אישית, כי הוא היה איש שרגיל היה לתת, לא לקבל, ועל אחת כמה וכמה לא לקחת. כי היום זה באופנה לקבל ולקחת. מוסא רק נתן. אם אני נוגע בעניין הזה, היו לנו הרבה שיחות נפש למוסא ולי, כי בשנים האחרונות מוסא ואני התקרבנו, וביחסי הקרבה בינו וביני, בין זמירה ומאירה, יצא לנו גם לטייל וגם באזור הזה, וידעתי מה הרגישות המיוחדת שיש לו בין כל רגבי הארץ אל המקום הזה במיוחד. וידעתי גם את הסיפור של בורמה מפיו. היום אם נשאל 95% מאוכלוסיית הארץ הזו על בורמה, אז בקושי רבים ידעו על אנסושי, אבל לא ידעו על דרך בורמה. כי הבעיה שלנו,
שאנחנו לא הולכים בדרך הנכונה שהוא הלך, להנחיל את ידיעת הארץ ואהבת הארץ דרך הרגליים. מה שקרן הקיימת עושה פה, אני חושב שבשעה שהיינו ילדים והיינו תורמים לקופה הכחולה, לקופסה הכחולה, את הפרוטות לגאולת הקרקע, אחר כך ראינו שהעניין הזה שקרן קיימת גואלת קרקע ושומרת עליה ומפתחת ונוטעת עצים. יש גם דבר שהיא עושה, אבל הייתי חושב שבזה המקום, בזה הזמן לומר, קרן קיימת צריכה להפוך את ידיעת הארץ לקיימת לעד. ויכולים להכיר את הארץ ולדעת אותה בדיוק בדגם הזה שאנחנו, שיש שני לו בכל מה שקשור לערכים האלה. לפני 28 שנים שני רבי סרנים צעירים, מוסא ואני, היינו על גבול הלבנון, במקרה נפגשנו, ערב יציאה, ואני הייתי צריך לצאת עם אנשיי לכיוון אחד ולמקום אחר, והוא שלף בקבוק ערק, מבלי שהוא ידע שגם אני איני טובה מאוד במשקה הזה. וחלקנו את הפרידה שלנו ולשתות לחיים ולהתראות. ומאז המנהג הזה היה שהבקבוק, הערק, הוא סוד כמוס בינו וביני בכל המפגשים של חברי הגדוד, הלא שהם ראו וידעו, ראו מים בכוס, אבל אנחנו ידענו יפה מאוד לחגוג יחד מאז שמוסא הלך לפני 3 שנים. אנחנו כולנו אוהבים את הארץ, כל מי שנמצא פה, אין פה אחד מכם שלא אוהב. האהבה שלו הייתה כמילות שיר, הרעות טבולה בדם, במעשים, בעסקים. הדאגה שלו לחברה הייתה קודמת לדאגה לעצמו. ארץ ישראל היא לא פשוטה לתיירות. היום אנחנו זוכים לשנה של פריחה בתיירות, ברוך השם. וגם CTO שהייתה בבת עינו זוכה לפריחה. עם הניהול הנהדר של נועם, אשד שממשיך את דרך אבא. אבל התיירות עברה מורדות, לא רק עליות, והמורדות היו גדולים מהעליות בתיירות בגלל מלחמות, בגלל אירועים, בגלל אינתיפאדות. ומוסא המשיך את מלחמת התיירות, כי התיירות היא מלחמה לקיום גם. היא הצמיחה והמנוע הצמיחה הגדול ביותר, ומוסא ראה בהדרכה ובתיירות כנתינה. אבל הדאגה שלו לחברה, שיהיה כסף בחברה תמיד, שהחברה קודמת למשפחה, קודמת לדברים אחרים, שהדברים יהיו מבוססים ושיהיה כסף ליום סגריר, אלו דברים נכונים וטובים, ואנחנו נזכור את הדברים האלה לתמיד. אלו דברים שילוו אותנו. אנחנו צריכים להסתכל אחד בפני השני, ואני אשמח אם כל אחד יסתכל על יד השכן שיושב מימינו ומשמאלו, ייתן לו יד, יתחבר אליו, מי שרוצה ייתן לו חיבוק, כי זה הייתה דרכו של מוסא, להתחבר לאנשים, לאהוב את האנשים, ואנחנו מודים לו יום יום, כי אנחנו מנסים להמשיך את דרכו גם בשכונת מולדתו מונטיפיורי, וגם בכל אתר ואתר בישראל. אנחנו מתחברים לזה, זוכרים את זה, וכמו שאנחנו ורבים מכם זוכרים את אבא ואמא והולכים עם צוואה של אבא ואמא, ורבים מכם מכירים את העניין שאנחנו מדברים עם ההורים שלא נמצאים איתנו, גם אני אישית מדבר יום יום עם מוסא כאשר בעיות בתיירות קיימות, וברוך השם יש, אנחנו רק פותרים אותם. שישנה הבריאות וישנו החוסן, אז אנחנו בהחלט מסתדרים
עם כולם, ותודה למשפחה שקצת הפתיעה אותי כי זה לא מגיע לי, ובריאות לכם וכל טוב, ואני מצדיע למוסא, לרב סרן מוסא, ויותר מזה בשבילי הוא האלוף מוסא. תודה. תודה רבה לבועז וקסמן. דן מיכאל מארגון IATM, בבקשה. דן מריאן, סליחה. דן מריאן מארגון IATM, בבקשה. הוא יסביר. כן, קודם כל IATM זה International Association of Tour Managers, זה האיגוד הבינלאומי של מדריכים ומלווי קבוצות. את מוסא אני הכרתי דרך ידידי רומנטי הורוביץ, קוקה, שהיה גם ידידו וגם חברו, גם לתיירות וגם לצבא. התרשמתי ממוסא, מהאישיות שלו, ברגע שראיתי אותו. במשך השנים ההיכרות בינינו העמיקה ועבדנו יחד והתיידדנו מאוד. מוסא היה בין המייסדים של הסניף הישראלי של ה-ATM בשנת 1964, והמרכז של הארגון הוא בלונדון. במקביל הוא הקים את האיגוד הישראלי של מנהלי טיולים לחוץ לארץ יחד עם עורך דין יוסף עזרן המנוח. מוסא היה חבר, היה בעל ידע מופלג ואוטוריטה בנושא התיירות, כמו גם בשטחים רבים אחרים. ההדרכה הייתה בנשמתו וה-ATM הייתה בראש מעייניו. הוא הקדיש הרבה מזמנו ומרצו לעיצוב הארגון וסיוע לחברים. כשהארגון נקלע לקשיים כספיים הוא נחלץ גם לעזרתו ותרם לא רק מזמנו וממרצו. מוסא היה הישראלי היחיד עד היום הזה שנבחר לנשיא העולמי של הארגון הבינלאומי ה-ATM, ובשנת 1984 נבחר לנשיא הראשון של הסניף הישראלי. עזרתו לחברים לא ידעה גבול. כדוגמה, לקראת הקונגרס בישראל של הארגון הבינלאומי בשנת 1998, במלאת 50 שנה למדינת ישראל, שתוכנן 4 שנים, היו פעולות הטרור בארץ ומחבלים התפוצצו באוטובוסים. הנהלת הארגון נבהלה מהפיצוצים ועמדה לבטל את הקונגרס בישראל. מוסא הצטרף אליי לישיבת ההנהלה בלונדון, לסייע לי לשכנע את חברי ההנהלה לקיים את הקונגרס בארץ, ויעץ לי להציע לקיים את הקונגרס באילת ולא בתל אביב. אכן הצעה זו התקבלה וסיום הקונגרס היה בירושלים, על זה אנחנו לא ויתרנו. ויתרנו על תל אביב, לא ויתרנו על ירושלים. חבר, אתה חסר לנו, יהי זכרך ברוך. ונשמע כעת את זמר הפלוגות, בבקשה. נשמע וגם נשיר ביחד. מהפלוגות נשיר עליהם הזכרת, אפה אפה עבדיה משמעת, הלכה החבורה בלילה בשרשרת, הלכה פלוגת שדה לאש ולמגן, חכי לנו ארצי במשעולי העיר, חכי לנו בשדות הלחם הרחבים, את שלום המחרשה נסו לך בחור העיר, היום אנחנו נוסיף שלום על הרובים. פלוגה, עלי עלי בפלוגה, חרוש תחושי במקום, שם איש עוד לא עבד, שם יענו הבושים, לבנם ובלבן. קדימה, לא שפכתי חדשה ובניתה, לנפש ולבית לנו מלחמה, שוערת אל המל כנרת וחניתה, אתם לנו גלים ואנו החומה,
בחפירות חייו, הלכה הפלוגה בלילה בשרשרת, בניי מולדתי הולכים איתם בפלוגה. עלי עלי בפלוגה, כבושי חושי במקום, שם איש עוד לא אבל שם יהו החושי, למעננו בלבד, הסוללה נקימה פלוגה, לא תם הקרב פלוגה, צעוד קדימה. תודה רבה. השירה הזו עדיין לא נפסקת. לאחר הטקס, שאנחנו נסיים אותו עוד מעט, אנחנו מוזמנים, מתכבדים לעשות כאן, לשיר כאן שירה בציבור. אנחנו נחתום את הדוברים בטקס בדבריו של דן כהן, בבקשה. כולם, אני לא הייתי בגבעתי, אני הייתי בהראל, ואני רוצה כמה לפנים נעלמות של אנשי גבעתי לגבי הקשר של מוסא עם חטיבת הראל, כי מוסא בעיניי היה סינתזה של גבעתי ושל הראל. את מוסא הכרנו די מילדות, מתקופה של הקומונה בשומר הצעיר, אחר כך היה מוסא מדריך שלנו, ולא, מוסא הדריך את החבר'ה של השומר הצעיר בחיש תל אביב, לפני הפלמ"ח. רצית? אוקיי. וככה זה, מאז נוצרה תקשורת, חוזרים להיסטוריה. אחרי שהתגייסנו לפלמ"ח, אני התגייסתי לפלמ"ח עם עוד 2-3 חבר'ה, הקשר שלנו עם מוסא וגבעתי במלחמת השחרור, ההתקפה שמוסא מדבר עם נחשון, באותה תקופה הרלוש והבעל של אסתר אגס, באותו זמן מקביל תקפו את משטרת לטרון. מוסא בזמנים של כמה שבועיים קודם עלו לירושלים. אנחנו היינו חטיבת הראל שלמעשה שמרנו ונלחמנו בשיירות ובדרך לירושלים. הקטע שאני רוצה לדבר עליו הוא בעיקר הקטע של מיד אחרי מלחמת השחרור. החל מההתקפה וכיבוש עזה ב-56, מוסא היה כבר איתנו במילואים, שירתנו במילואים כמעט, הייתי אומר, כ-35 שנים. נפגשנו וכשכולנו סינתזה בגדוד המילואים שהיינו, היו מפקדים מהפלמ"ח, היו מפקדים מגבעתי. האיחוד הזה נתן לנו את כל היתרונות האדירים שהיו למוסא בחברות, בסיור ובעוצמתו ההתנדבותית. ממש נוצרה סינתזה אחת של גדוד אחד, של משפחה אחת. אנחנו גם התיידדנו מאוד עם מאירה, עם המשפחה, עם הילדים, וחיינו גם מבחינה חברתית וגם מבחינה צבאית ביחד. אני אקפוץ על התקופה 56 ברצועת עזה, אחר כך שירות מילואים ארוך. לא איבד אף פעם את העשתונות שלו. מוסא היה איש אמיץ, קור רוח, שימש דגם ודוגמה לכל מי שבכלל ראה מלחמות בימי חייו. וגם הראל וגם גבעתי היו שתי היחידות למעשה, הייתי מגדיר, אנחנו ראינו תמיד את גבעתי בתור חלק מהראל, חלק מאיתנו, חלק מהפלמ"ח, ותמיד היינו עושים הפרדה בין כל צה"ל לבין גבעתי. גבעתי היה בינינו הדגם הזהה לנו בכל הקרבות. טוב, לא תכננתי כל כך את דבריי,
ולא רציתי פה להעלות כל מיני קוריוזים ואורח חיים שהיו לנו ובילויים שהיו לנו וטיולים שהיו לנו. מה שחשוב הוא לזכור שלמוסא, מעבר לכל מה שהוא עשה ולכל מה שהוא הנחיל לדורות הבאים, את התרבות, את הידע על ארץ ישראל, את הסיור ואת כל הדברים האלה, לעולם לא נשכח, תמיד הייתה לו שמחת חיים, וזהו הנחיל לכולנו. אז שיהיה זכרו ברוך, ושכולנו נזכור אותו כמו היום, כאילו שהוא מופיע לנו עוד 2 דקות עם איזה בדיחה פה. יום טוב. תודה רבה. קשה להיפרד כאן בטקס הזה, ואנחנו עדיין לא נפרדים. גל אשד, נכדתו של מוסא אשד, תקרא שיר שכתבה. על דרך בורמה אורנים נעים ברוח, מזמרים שיר ישן אותו אהבת בחייך. כי האדמה הזאת זוכרת אותך, שנים רבות הלכת במשעוליה, אהבת אותה בשוכבך ובקומך. בימי שלום ובימי מלחמה, כעת היא פוקדת אותך, ובחילופי העונות מנביטה על עלים ירוקים על אבניך. כדרכם של בני משפחת אשד, אנחנו פורצים ומתפרצים. אני לא מתוכנן לדבר, רק רציתי באמת כמה מילים אחרונות. אני חושב שכל אחד מהאנשים שפה יצא לו או להיות מודרך על ידי אבא, על ידי מוסא, או להשתתף בטיול שהוא ארגן, וכולם זוכרים את העניין הזה. במוזיקה אומרים על אומן דגול שאתה מצליח לזהות את הצליל שלו, את הסאונד שלו. כל אחד יודע איך נשמעת החצוצרה של מיילס דייוויס, או הצ'לו של פבלו קזלס, או הגיטרה של ג'ימי פייג' של הדור הצעיר. אני חושב שגם כל אחד ידע לזהות את הסאונד, את הצליל הזה של הטיולים של מוסא. וכשערן ויחיאל מהקרן הקיימת הביאו אותנו לפה, לקח לי 3 שניות לראות את הדרך לירושלים, את דרך בורמה, את שביל ישראל שמתחבר אלינו לפה. הנוף הזה, או כמו שאבא היה אומר, הנקודה השלטת למטה, ואמרתי, וואו, זה הסאונד של מוסא. אז תודה רבה, באמת. מתכבד בכיבוד שאני הכנתי לכם. אני מתכבד בזאת לסיים את הטקס בכמה דברי תודה, אישיים משלי וגם בשם הקרן הקיימת לישראל. אני מודה בשמי ובשמה של הקרן הקיימת לישראל, לכולכם שהגעתם לכאן היום. כמו שהדור המאופק שלכם מבליע את התרגשותו, גם אני מבליע את התרגשותי, באמת לא מילים סתם לגודל המעמד. אז אני מתרגש כמוכם, אני חושב. אני מודה תודה מיוחדת למר ישראל שובל, שהלך איתנו מתחילת הדרך ולא חסך קושי מעצמו. וההיריון של האתר הזה נמשך לא מעט. אני מניח שאפילו יותר מהיריון של בן אדם. יותר. אז אני מודה לך על אורך הרוח והסבלנות. ושוב, אני מודה לכולכם, משפחת אשד, חוג הידידים, החברים, המכרים וכל השמות האחרים של קשרי אנוש שאתם קשרתם עם משה אשד, זיכרונו לברכה. הכיבוד מחכה לכם כאן למטה. יש כאן כיבוד קל, פירות, שתייה. זה הפרק הראשון של היום שלכם. מי שיבחר יישאר כאן לשירה בציבור, שארגנה המשפחה. תודה רבה שוב לכולכם. הייתם לי נעימים מאוד. חברים, ערן אמר רק 2 הריונות או הריון אחד, היו יותר מ2 הריונות, אבל תשומת הלב שלו והחבורה שהוא סביבה הקדישו המון זמן ורצון מעל ומעבר.